תודה רבה, דוקטור צורף. מר גל, בבקשה. בוקר טוב, צהריים בעצם. אנחנו... תכף זה יעלה. אוקיי, הכלכלה המצרית היא כלכלה מאוד מורכבת, אני לא מחדש לאף אחד כלום. מה שאני אנסה לעשות ב-20 הדקות שלי, זה לנסות ולתת איזשהו אפיון כללי של המימדים של הבעיות האלה. אני אכנס מעט יותר לפרטים לגבי המדיניות הכלכלית של אסיסי מאז עלייתו לשלטון, מול איזה אתגרים הוא עמד, ואנחנו היום כבר 5 שנים לשלטונו, פחות או יותר, ואפשר לעשות איזשהו סיכום ביניים, ננסה לעשות את זה, אם יישאר לי זמן, אני גם אגע בכמה היבטים שלדעתי הם קריטיים במערכת היותר רחבה של האתגרים הכלכליים. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים במבט על, למעשה הקברניטים הכלכליים של מצרים, השלטון המצרי, עומד מול 3 מעגלים של אתגרים, שהם כמובן מחוברים אחד לשני ומשפיעים אחד לשני, וככל שהזמן עובר, ואני בעוונותיי כבר עוקב אחרי הכלכלה המצרית כבר לא מעט זמן, ככל שהזמן עובר הם נעשים יותר מורכבים וגם יותר קשים. המעגל הראשון זה היציבות הכלכלית בטווח המיידי והקצר, שזה המערכת של אתגרים מקרו-כלכליים, שאני, כפי שאמרתי, אגע בה טיפה יותר בהרחבה. המעגל השני זה המצוקות הבסיסיות הישנות של מצרים, שכל הנמצאים פה, גם אלה ששערם בצבע של השיער שלי, מכירים את זה עוד מגרסתא דינקותא, הם לא השתנו, הם רק החמירו. בעיקר גידול האוכלוסייה והנגזרות שלה, במיוחד בעיות של תעסוקה. המעגל השלישי זה אתגרים ואיומים חדשים שהתפתחו בשני העשורים האחרונים וניצבים לפתחה של מצרים לקראת העשור הבא, כאשר שני האתגרים המרכזיים החדשים האלה הם בתחום האנרגיה ובתחום המים, ששימון אני חושב זרק על זה איזושהי מילה, אם יהיה לי זמן אני טיפה אתייחס לזה. עכשיו, סיסי, במהלכים שהוא עשה ב5 שנות שלטונו, חבל ההצלה שבעצם אפשר לו לעשות את מה שהוא עשה, שתכף גם נראה את זה, זה הסיוע הכלכלי החיצוני חסר התקדים שהוא הצליח לגייס, שלא היה לו אח ורע באף תקופה קודמת בתולדות מצרים, ולפי מיטב הערכתי גם בשום מקום אחר במזרח התיכון מאז ומעולם. זאת אומרת, זה סיוע בהיקף חריג. ההובלה שלו הייתה סעודית, ההרכב שלו או המאפיינים של הסיוע הזה הם קצת שונים מהסיוע, נקרא לו, המסורתי שרגילים. חלק קטן בלבד מזה היו מענקים בכסף, חלק גדול של הסיוע זה במגוון של צורות שונות, בכלים של הממשלות של המפרץ וגם של גופים שמחוברים לממשלות של המפרץ, ובסך הכל בהיקף ממש עצום. מה האסטרטגיה הכלכלית לטווח הקצר והמיידי, אני אגע בה עוד מעט, זה כל מיני צעדים מקרו-כלכליים שאני אתייחס אליהם, אבל חשוב להבין שבהתמודדות עם האתגרים לטווח הארוך יותר, האסטרטגיה או הפעולות המקרו-כלכליות הם חלק ממערך הרבה יותר רחב של מהלכים שהמשטר המצרי נוקט בהם, חלקם ביותר הצלחה, חלקם בפחות הצלחה, אבל
אין אפשרות להבין את המהלכים שלו בלי לראות את המערכת היותר רחבה של, של פעולות שהוא עושה ותכליות שהוא מנסה להשיג עם ה, באמצעות הפעולות האלה. ונקודת מפתח שבדרך כלל היא פחות מודגשת, אבל היא, לדעתי היא מרכזית, זה שחלק מהאסטרטגיה הכלכלית, כמובן המעטפת הפוליטית שנלוות לזה, היא אסטרטגיה של שיתוף פעולה אזורי, כלכלי. למעשה אין, להערכתי לפחות, אין תוחלת ואין אפשרות למצרים להתמודד עם, עם הבעיות שלה, גם אלה של הטווח הקצר וגם אלה של הטווח הארוך, ללא שיתוף פעולה כלכלי אזורי עמוק, שהוא כמובן מחובר עם שיתוף פעולה אסטרטגי, והמהלכים או הפעולות של מצרים, במיוחד מול סעודיה, שהיא השותף האסטרטגי, השותף העיקרי במהלכים האלה, צריך לראות אותם בתוך התייחסות לאסטרטגיה ארוכת הטווח הזו. נגיד את זה במילים פשוטות, אין, מצרים לא תוכל לשרוד ולא תוכל להתגבר על המצוקות שלה בלי שיתוף פעולה עמוק מאוד עם סעודיה ובלי חיבור בין האסטרטגיה הכלכלית ארוכת הטווח של מצרים לאסטרטגיה הכלכלית ארוכת הטווח של סעודיה. וסעודיה היא כמובן מביאה איתה את כל החבילה של מדינות המפרץ ביחד איתה, וזה עוצמה כלכלית, זה בעצם העוצמה הכלכלית היחידה, או זה הגוש הכלכלי היחיד שיש לו מספיק משאבים לעזור למצרים. הסיוע הכלכלי הבינלאומי, סיוע אמריקאי, סיוע של המערכת הבינלאומית בהובלה של IMF, הבנק העולמי וכל הגופים האלה, כל אלה, פשוט אין במערכות האלה מספיק כסף למה שמצרים צריכה בטווח הארוך. רק המקום היחיד שיש בו את הכסף הזה, את הכיס העמוק, שיכול להוביל את המהלך הזה, כמובן, יחד עם כל השחקנים האחרים, זה סעודיה והמפרט. אם יהיה לי זמן, אני גם אגע, כמובן שכל הדברים האלה עטופים במערכת עצומה של סיכונים, ששימון קצת נגע בהם, ולי לא יהיה זמן לדבר על זה, וכמובן, לדברים האלה יש משמעויות והשלכות מאוד מרחיקות לכת מבחינת ישראל, מאוד עמוקות, ואם מסתכלים על אותה יציבות של הסכם השלום המצרי-ישראלי שעמוס נגע בה, התייחס אליה הרבה בדברים שלו, לדעתי צריך לראות אותה גם בהקשר של האינטרס המצרי העמוק ביציבות הישראלית כבעצם מפתח ליציבות, ביציבות היחסים עם ישראל כמפתח ליציבות הכלכלית. ובשביל זה צריך פשוט מספיק להסתכל על הגיאוגרפיה. אם מסתכלים על איפה הם הנכסים הכלכליים שבעצם מחזיקים את מצרים, את הכלכלה המצרית בחיים כבר מתקופת סדאת בעצם, המסה הגדולה של הדברים האלה נמצאת באזורי הגבול עם ישראל. שדות הנפט, שהיום כבר פחות חשובים, אבל עדיין חשובים, שדות הגז, תעלת סואץ, תיירות, שאלה הם המרכיבים, אלה הם היום המרכיבי המפתח בכלכלה המצרית, ויקח שנות דור עד שיתפתחו להם תחליפים בדמות של פיתוח תעשייתי וכל מיני דברים כאלה, כל אלה הם באזורי הגבול עם ישראל. ויחסים, יציבות במערכות עם ישראל, במערכת היחסים עם ישראל היא קריטית לזה שהדברים האלה יתפקדו. ולטווח, להסתכלות יותר קדימה, ישראל גם היא בהחלט יש לה מקום להיות שחקן מפתח בשיתוף פעולה האזורי שנדרש למצרים לטווח הארוך יותר. זה איזושהי אמירה שאני לצערי לא יהיה לי זמן לבסס אותה. עכשיו אני רוצה לגעת וככה לעבור שוב בסריקה מהירה, אבל על המעגל הראשון של האתגרים, המעגל של האתגרים המקרו-כלכליים לטווח הקצר והבינוני, שבעצם בהם מתמקדת עיקר הפעילות המצרית. כשסיסי עלה לשלטון, הוא עמד בפני
משבר מקרו-כלכלי רב-מערכתי, כמו שאומרים, רב-מערכתי, שבעצם מצרים הייתה באמת במצב הכי היום ונורא שאפשר לחשוב עליו, בכל הממדים של המערכת המקרו-כלכלית שלה. קודם כל בתחום הצמיחה הכלכלית. מצרים, בניגוד למה שאנשים חשבו, אחרי האביב הערבי, כלכלה מצרית לא קרסה. הרבה אנשים היו אומרים, הכלכלה קרסה. היא לא קרסה. מצרים, התוצר המצרי, המשיך לצמוח בממוצע ב-2% לשנה, שזה בערך כמו התמיכה הכלכלית באירופה, שזה לא רע, אבל בשביל מצרים זה אסון. מצרים צריכה צמיחה של 5% לשנה, כל שנה, כל הזמן, בלי הפסקות, רק בשביל לספק מקומות עבודה לתוספת של הצעירים שמצטרפים לכוח העבודה. זאת אומרת, מבחינת מצרים יש כלל, זה מספר אצבע, או כלל אצבע מאוד פשוט שכל אחד יכול להסתכל. צמיחה של פחות מ-5% רע, צמיחה של יותר מ-5% טוב. זה באמירה מאוד כללית. וכשסיסי עלה לשלטון, מצרים הייתה אחרי 4 שנים של צמיחה של 2% ממוצעת, שזה היה אסון מבחינת הכלכלה המצרית. זה בהיבט של הצמיחה הכלכלית. במימד הפיסקלי, זאת אומרת, תקציב המדינה, מצרים התייצבה, כשסיסי עלה לשלטון, מצרים הייתה במצב של גירעון כרוני בתקציב, של משהו כמו 12%, שזה אסון מבחינת תקציב המדינה, זה unsustainable, זה לא יכול להתקיים לאורך זמן, וזה נבע ממערכת של דברים שהם היו בתוך הסטרוקטורליים, בתוך התקציב, במיוחד, הכי חשוב, הסובסידיות לאנרגיה. מימד נוסף של המשבר הכלכלי היה בהיבט התזרימי, זאת אומרת, מזן התשלומי, מטבע זר שנכנס, לעומת מטבע זר שיוצא, השנים שאחרי האביב הערבי היו שנים של פגיעה עצומה בהכנסות מטבע חוץ, זאת אומרת גם בתיירות, גם בייצוא של נפט וגז וגם בהשקעות זרות שנכנסו לתוך המשק, נפילה גדולה, ובמקביל מצרים, זה יצא באותו זמן שמצרים עברה ממצב שהיא יצואן של אנרגיה, של נפט וגז, ליבואן. וזה לבד, רק ההיבט הזה של מה שקרה במשק האנרגיה, האפקט שלו היה סדר גודל של 20 עד 25 מיליארד דולר לשנה גירעון במאזן התשלומים. בשורה התחתונה, בעצם ההיקף הכולל של כל הדברים האלה זה בלתי נתפס, זה סדר גודל היה של 30 מיליארד דולר, וזה אחרי שהיה שיפור בעברות עובדים, שזה היה קרן האור המאוד גדולה באותה תקופה, שהעברות העובדים בעיקר מהמפרט גדלו מאוד, אבל בסך הכל מצרים, ב-2004 מצרים הייתה בתוספת גירעון של סדר גודל של 30 מיליארד דולר בשנה, לעומת מה שהיא הייתה בשנת 2010, 2014 לעומת 2010. זה התמונה שסיסי ראה לפניו, וההשתקפות של זה הייתה בעצם בכל האינדיקטורים הכלכליים המרכזיים. הסכנה הכי גדולה, המיידית, הייתה ביתרות המטח. זאת אומרת, שסיסי, ב-2013, שסיסי עלה לשלטון, מצרים כבר הייתה במשך איזושהי תקופה במצב שיתרות המטח שלה הם בסדר גודל של 15 מיליארד דולר בשנה, שזה משהו כמו 2-2.5 חודשי יבוא, שזה מצב שמשק לא יכול לתפקד. משק לא יכול לתפקד במצב כזה, זאת אומרת, התחילו כבר להיות הגבלות. ממשלת מורסי כבר הטילה הגבלות על יבוא של חומרי גלם ויבוא של כל מיני דברים אחרים, והתעשייה הייתה משותקת. המשק נכנס לתהליך של שיתוק כבר. הייתה אינפלציה גבוהה, סביב 15% אינפלציה במגזר העירוני, גבוהה, והיה כמובן לחץ על רמת החיים, דירוג אשראי נמוך, זה מערכת שספירלה שלילית שמזינה את עצמה. מה סיסי עשה? הייתי אומר שהכותרת של המדיניות הכלכלית של הסיסי, אפשר להגדיר אותה כמו שאמרו קודם לגבי, אני שעמוס הדגיש את זה, לגבי המדיניות שלו בתחומים המדיניים וגם מול האחים המוסלמים, הכותרת זה מדיניות אמיצה, באמת אמיצה.
הסיסי נקט במהלכים שבעצם נשיאים לפניו לא יעיזו לגעת בהם. ובעצם בשני דברים שהם היו רעות חולות של הכלכלה המצרית, שבעצם גררו את מצרים לתאום. אחד זה הסובסידיות לאנרגיה, שהם, תכף אני אראה לכם קצת מספרים, שהם פשוט התביעו, זאת אומרת, הם בעצם היו הגורם העיקרי לגרעון בתקציב המדינה המצרי, הם יצרו בזבוז עצום בצריכת אנרגיה, סובסידיות לאנרגיה היו הגורם העיקרי לזה שמצרים הפכה מיצואן של אנרגיה ליבואן של אנרגיה. פשוט המחירים, מחירי האנרגיה היו כל כך נמוכים, שפשוט זה שיבש את כל מערכת האיזונים הכלכליים, ויצר צריכה עצומה של אנרגיה ש... שבעצם התביע את מצרים בגרעונות. והשער הגבוה המלאכותי של המטבע המצרי. שמעון ציין קודם שהייצוא התעשייתי המצרי הוא נמוך מאוד. למעשה הייצוא, שמנתחים את הייצוא של מצרים ומנטרלים את כל הדברים שהם מבחינת יתרונות טבעיים, כמו נפט, גז, תיירות, ייצוא של מחצבים וכל מיני דברים כאלה, או ייצוא של חקלאות, שמוצרים חקלאיים, ומגיעים לייצוא של מה שנקרא manufacturing, זאת אומרת, ייצוא תעשייתי, של תעשיית ייצור ממש, למעשה, הייצוא המצרי הוא בסדר גודל של סביב מיליארד דולר, זה פחות מה-2.2 שאתה ציינת, זה, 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 זה אולי רבע מהייצוא התעשייתי של ירדן. זאת אומרת, זה משהו כמו הייצוא התעשייתי של הרשות של הפלסטינים. זאת אומרת, צריך להבין על מה מדובר. בעצם אין ייצוא, אין תעשיית ייצוא במצרים. יש לנו תעשייה, אבל היא כולה לצריכה מקומית. מצרים היא לא מייצאת למעשה, עכשיו, מדינה כמו מצרים, זה המנוע הצמיחה שלה. זאת אומרת, מזה היא צריכה להתפתח לטווח ארוך. הסיבה, יש לזה הרבה סיבות, מבניות, תרבותיות, לא יודע, כל מיני דברים אחרים. הסיבה המיידית הכי משמעותית שבעצם מנעה יכולת של ייצוא מצרי, זה חוסר תחרותיות, שהגורם העיקרי שלו היה שער מטבע מלאכותי. מצרים במשך שנים פעלה, היצואן המצרי לא היה יכול להתחרות בחוץ, כי שער המטבע שאיתו הוא יצא, הוא היה גבוה באופן מלאכותי, הוא לא יכול היה, זאת אומרת, הוא לא היה יכול פשוט להתחרות בדבר הזה. ובשני הדברים האלה הוא שינה אותם באופן מאוד אמיץ, את הדברים האלה, הוא עשה שם מהלכים מאוד, מאוד אמיצים, בנוסף הוא הצליח להביא לזרימה מסיבית של סיוע מהמפרץ, שגם בלי זה אי אפשר היה להתקדם. הוא עשה את ההסכם עם קרן המטבע הבינלאומית, שהרבה שנים לפניו לא העיזו לעשות את זה. עכשיו, ההסכם הזה הוא גם הביא סיוע מהקרן, אבל החשיבות העיקרית שלו היה תעודת כשרות. זה התפקיד המסורתי של קרן המטבע בכל העולם. נותנת תעודת כשרות, ואז באים משקיעים, גורמים נוספים מביאים סיוע, הסיוע הסעודי הותנה בדבר הזה. זאת אומרת, ברגע שיש את התעודת כשרות הזאת, היא בעצם פתחה את הדלת להשקעות בהיקף גדול. תוצאות היו ממש מרשימות, תכף אני אראה אותן, אבל יש לזה מחיר חברתי / סיכון פוליטי מאוד גדול, ואני פשוט אראה לכם עכשיו כמה נתונים להמחשה. מה שאתם רואים פה בתרשים הזה, זה שיעורי גידול משנה לשנה. הכחול זה שיעור הגידול של התוצר, האדום זה לא שיעור גידול, אלא זה האבטלה באותה שנה, שיעור האבטלה באותה שנה. מ-2011, שנות התקציב המצריות אגב, שנת התקציב מתחילה ב-1 ביולי, לכן זה תמיד חצי שנה, בשנים 2011 עד 2013, שיעור הצמיחה השנתי, כפי שאמרתי קודם, הוא היה בערך סביב 2%, כמו שאתם רואים בכחול. כתוצאה מזה היה גידול, גידול כמובן רצוף באבטלה. המספרים שאתם רואים פה, זה מ-12% בערך ל-14%. עכשיו, זה האבטלה הכוללת, אבל חשוב להבין שכל האבטלה הזאת היא כולה אצל הצעירים. זאת אומרת,
זה פשוט מדהים הפער בין שיעורי האבטלה אצל המבוגרים ואצל הצעירים, ובמיוחד הצעירים המשכילים, ועוד יותר במיוחד נשים משכילות. זאת אומרת, זה המבנה, זאת אומרת, הדבר הזה, העלייה מ-12% אבטלה ל-14% אבטלה, משמעותה הייתה גידול באבטלה של הצעירים מסדר גודל של 30 לסדר גודל של 40%. אוקיי, כיוון ש... אבל... מה, חיית מחיית אותי על הזמן של האחרים גם? אפשר. אז תתני, זה משהו. אני אעשה את זה במהירות. מה קרה לרזרבות מטבע חוץ? רזרבות מטבע חוץ, כפי שאמרתי, זה הדבר הקריטי, זה כמו בחברה עסקית. יכולה להיות חברה מאוד מצליחה, רק אם אין כסף בקופה ואין כסף לשלם משכורות בחודש הבא, אז החברה נופלת. מצרים הייתה במצב, כמו שאמרתי, סביב 15 מיליארד דולר יתרות, שזה אומר, אין לך כסף לקנות למחר את אפילו את הדברים הכי בסיסיים שאתה צריך. מה שקרה זה שיתרות המטבע תוך פחות משלוש שנים, שנתיים, שלוש, קפצו מעל 40 מיליארד דולר בשנה, קפצו פי שלושה בערך, וזה הביא את מצרים למצב יציב. היום למצרים יש יתרות מטבע חוץ שמספיקות למשהו כמו שישה חודשי יבוא, שזה בהחלט טוב. זה רמה טובה, מספיקה. מספיקה בהחלט. עכשיו יש עוד כל מיני היבטים אחרים שאין לי זמן להגיד אותם. אני רוצה משהו על המחיר החברתי. המחיר החברתי של סמצום הסיפציודיות ושל העלאת שער המטבע, בעצם זה חשוב, מה קרה לשער המטבע? הטיפול בשער המטבע היה בעצם ב-2016-17, המטבע שוחרר, זאת אומרת מה שנקרא floating, זאת אומרת מדיניות של מטבע שפועל בהתאם לשוק העולמי, השער של הלירה המצרית קפץ פי שלושה, והביא אותה למצב, וכמובן היה להשפעות אינפלציוניות מאוד חזקות, זמניות אבל זה יצר מצב שהייצוא המצרי הוא עכשיו תחרותי. עכשיו הדברים האלה לוקחים זמן, המהלך הזה צריך להביא בשנים הקרובות למצב שנתחיל לראות גידול בייצוא התעשייתי ובייצוא אחר של מצרים. האינפלציה קפצה בזמן השינוי מסדר גודל של סביב 10%, 12% למעל 20%, אבל כבר בשנה הזאת אנחנו רואים כבר ירידה בחזרה, וזה ירד כנראה לאותה רמה שהייתה קודם. זה גרם כמובן לפגיעה קשה בכוח הקנייה. עכשיו, כיוון שאין לי זמן, אני רוצה להגיד, להתייחס רק לשתי נקודות ברשותך, זה ייקח לי לא שתי דקות, אלא ארבע דקות, אבל בסדר? האתגר הדמוגרפי הוא אתגר, אין לי זמן לדבר עליו. נושא האנרגיה, כפי שאמרתי, הוא נשאר איום מאוד גדול, למרות הגילויים של הגז, עדיין הוא איום מאוד גדול, כי הוא איום מורכב גם מעוד דברים. אני רוצה לדבר על האיום החדש, שלערכתי הוא הולך להיות האיום המרכזי על מצרים, וכתוצאה מכך גם על היציבות במזרח התיכון, בעשור הבא. אני חושב שיהיו על זה הרבה סמינרים, אפשר לשים בלוח מ-2022 פחות או יותר, הרבה סמינרים על הדבר הזה. המצב של מצרים הוא כזה, יש לה בעיית המים שלה, היא גם כמותית והיא גם איכותית. והשילוב הזה הוא קטלני. כבר עכשיו, יש לי פה חישוב שעשיתי לגבי שנת 2014, כבר בשנת 2014 מצרים יש לה גירעון של בערך 20 מיליון מטר קוב במאזן המים שלה. זאת אומרת, יש לה מקורות של בערך 60 מיליארד, שזה בעיקר מהנילוס, אבל גם מעוד כמה דברים, והיא מוציאה, היא משתמשת כל שנה, ב-2014, היום זה כבר קצת יותר, בכ-60 מיליארד מטר קוב. רק לשם אינדיקציה, כלל צריכת המים השפירים במדינת ישראל היא פחות מ-2 מיליארד מטר קוב לשנה. זאת אומרת, הגרעון המצרי הוא פי 20 מכל צריכת המים של מדינת ישראל, הכל, חקלאות והכל. זה הגרעון המצרי. עכשיו, בשנת 2025, לפי התחזיות ולפי הניתוחים, הגרעון הזה יגיע למשהו כמו 50-60 מיליארד מטר קוב. זה דבר שהוא בלתי ניתן לפתרון. עכשיו, במקביל יש ירידה מתמשכת באיכות של המים. עכשיו, יש לזה כל מיני סיכונים, ולזה מתחבר כמובן גם האיומים החדשים, כמו הסיפור האתיופי וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, יש לזה כל מיני משמעות, האיום החמור ביותר זה על החקלאות. בשונה ממדינות אחרות במזרח התיכון,
מצרים נשענת, החקלאות היא עדיין אבן יסוד ב, לא רק בכלכלה המצרית, אלא בעיקר במערכת החברתית המצרית. משהו כמו 40% מכוח העבודה עדיין מועסק בחקלאות, משהו כמו 40 מיליון מצרים, אולי אפילו יותר, פרנסתם היא על החקלאות, וברגע שאין מים, וברגע שאיכות המים הולכת ומדרדרת, לא תהיה חקלאות. זאת אומרת, תוך, בעשור הבא, אם לא יקרה איזשהו, אם לא יעשו את מה שצריך לעשות, בעשור הבא אנחנו צפויים לראות אזורים רחבים של, של, אזורים חקלאים רחבים בפריפריה המצרית, גם בדלטה, במיוחד בדלטה, אבל ודאי גם למעלה בעמק הנילוס, שפשוט הופכים, אי אפשר, אין יותר חקלאות בהם. המשמעויות הוא כמובן אנשים שיעברו לערים, אנשים שינסו להגר לכל מיני מקומות אחרים. עכשיו אני רוצה רק לסיום לדבר על המשמעויות מבחינת ישראל ולהתמקד בהם, שורה של משמעויות מבחינת ישראל, להתמקד בשני היבטים. בסיני ובחיבור סיני עזה ישראל. למעשה כשמסתכלים, כמו שאמרתי, על מערכת האינטרסים הכלכליים שסובבת את אזור הגבול עם ישראל, את סיני, את אזור התעלה, את מערב הים התיכון, אז כפי שאמרתי קודם, יש שם ריכוז פשוט עצום של האינטרסים הכלכליים המצריים. עכשיו, סיני, וכפי שאמרתי שמערכת יחסים יציבה עם ישראל חיונית משל הדברים האלה, אותו הדין חל על יציבות בסיני. זאת אומרת, סיני עצמה היא לא כל כך חשובה, זאת הכל אזור זניח במצרים, אבל אי יציבות בסיני היא סיכון עצום לאינטרסים הכלכליים החיוניים ביותר של מצרים. ואחד, ושמסתכלים על התוכניות המצריות לפיתוח ולעיצוב סיני ולפיתוח כלכלי של סיני, רואים שיש פה חיבור מאוד עדוק עם המדיניות הסעודית ועם ההלכים של סעודיה ועם שיתוף פעולה עם סעודיה. זאת אומרת, וזה נקודה, שוב, אין לי זמן להרחיב בה, אבל זה איזו נקודה שאני הייתי רוצה להשאיר אצלכם לסיום ההרצאה הזאת. תודה.